נמאס לנו שאתם פריירים. פשוט נמאס. לפני כשנה החלטנו לחלק ללקוחות שלנו כסף במתנה. כסף במתנה. ובמשך 3 חודשים הצענו להם לצרף חברים חדשים למהפכה. על כל לקוח שצירפתם, קיבלתם 200 שקלים. 200 שקלים! ההיענות הייתה עצומה, ובתוך פחות משלושה חודשים נוספו עשרות אלפי לקוחות חדשים שהפסיקו להיות פריירים. הבטחות צריך לקיים, וצ'קים צריך לכבד. בימים האחרונים שלחנו ללקוחות גולן טלקום יותר מ-4 מיליון שקלים. לא הטבות לשליחת אס-אמסים ולא שוברים לרכישת אפליקציות. 4 מיליון שקלים במזומן. כי גולן הביא את הבשורה, גולן הביא לנו משהו חדש. גולן טלקום הביא את המהפכה לארץ. פשוט באו אליי, אני לא שכנעתי בן אדם אחד, זה כאילו... המחיר הזה לא צריך לשכנע, אין פה מה לשכנע. עד היום פוגשים אותי בבית כנסת, הם אומרים לי, אתה חיברת אותנו לגולן טלקום. מה שחשוב לי באמת זה האמינות והשירות, זה דבר שמצאתי רק פה. אנחנו פתאום ירדנו מ-300 ל-59 שקל בחודש, שזה מראה לנו כמה שהיינו פריירים עד עכשיו. פשוט תפסיק שלם 300, בוא תשלם 100 שקל, נגמור את הסיפור פה. אפשר לקבל יותר ולשלם פחות, וזה מה שישראלים אוהבים. היום אני משלם 59 שקל. גולן טלקום, שיניתם את כללי המשחק. מה הכי חשוב? לראות שהלקוח שלנו, שמשתמשים אותנו יום-יומים, שמשתמשים הם גולן טלקום מהיום שהתחיל את המהפכה במאי 2012, הם מרוצים והם ממליצים לחברים שלהם להצטרף לגולן טלקום. היום המהפכה של גולן טלקום זה 400 אלף קווים, 400 אלף פעמים, תודה רבה. די להיות פרייר. גולן טלקום.